יש לי עוד דבר אחד שאני רוצה לשאול אותך, דוקטור נאדה בוטו. אנחנו גם, אני יודעת שאתה גם מגיע ואתה מכיר מאוד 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 טוב את העולם של הבמה, כל מה שחשוב למדע. ויש היום הרבה דברים שמדברים על ה-5G ועל הקרינה ועל ההשפעה של 5G, לא קשור לקורונה, יש כאלה שכאילו עושים כל מיני הקשרים של קורונה ו-5G. אני רוצה שאם אתה יכול לתת לנו איזושהי התייחסות שלך באופן כללי לקרינה הבלתי מייננת, מה שהולכים לעשות כאן בעולם, לפרוס את ה-5G, עד כמה זה מסוכן, עד כמה זה באמת הולך להחליש את התאים שלנו, לדעתך. תראי, יפה. אז זה בדיוק אותו נושא. למה? משום שאם אני שם את המשקל על המערכת החיסונית שלי, ויש לי מספיק אנרגיה שיודעת להתמודד ביעילות מול גורמים חיצוניים כדי לשמר את האיזון, okay. אין לי בעיה להיחשף ל-5G. Okay. למה? משום שבאותה מידה שיש 5G, יש לנו גם קרינה שמהשמש. כל 11 שנה יש לנו למעשה קרינה שהיא מוגברת, יש לנו את המחזוריות הזאת של השמש, שדרך אגב נמצא מבחינה מדעית את הקשר בין פנדמיות לבין המחזוריות של השמש. כל 11 שנה יש לנו פנדמיה, כל 11 שנה קבוע, וזה על סמך מחקרים ודברים שנעשו בנאסא, והראו בעצם לפי כמות הכתמים שיש על השמש, הכתמים האלה יש להם מחזוריות של 11 שנה, ובכל 11 שנה כמות הקרינה שמגיעה על כדור הארץ היא מתגברת בצורה משמעותית. עכשיו, נגד זה אני לא יכול לעשות כלום, הרי זה קרינה שיכולה להיות מזיקה. אבל למי מזיקה? רק לאותם אנשים חלשים. זאת אומרת, גם 5G, הרי בסופו של דבר אין מנוס מהקדמה ומהטכנולוגיה. למה? זה בא כדי בסופו של דבר לשרת אותנו. היום אנחנו לא היינו חוזרים ל-1G. למה? מי יכול לעבוד עם אינטרנט? בואי נעשה את ההנחה הזאת שאנחנו מדברים ב-1G, מילה אחת עוברת ואני צריך לחכות עוד 10 דקות כדי שהמילה השנייה תעבור, אם בכלל. לכן, כמו שהבני אדם מתקדמים מבחינה רוחנית, והתדר שלהם הולך ועולה, אין מנוס אלא שגם אנחנו נשתמש בתדרים יותר גבוהים. אין מנוס אלא שאנחנו נשתמש בטכנולוגיה שתאפשר לנו להיות יותר מהירים, יותר יעילים, כדי להשיג את האינפורמציה. כמות האינפורמציה שזורמת למערכת שלנו היא אקספוננציאלית. אנחנו לא מסתפקים מה שהיה לפני 10 שנים ולפני 5 שנים. לכן אני לא שם דגש בכלל על העניין של 5G, אלא כמו שאני לא שם דגש על העניין של הווירוס. זה לא הבעיה של הווירוס, זה לא הבעיה של 5G, זה לא הבעיה של הגורמים החיצוניים שאני צריך להילחם נגדם, אלא האיזון הפנימי שאני צריך לשמר אותו. על האיזון הפנימי יש לי שליטה, ואני יכול לדעת, אני יכול לעשות דברים כדי לשמור על זה. על כל הגורמים החיצוניים, אם זה וירוס עם חיידקים ופטריות וקרינה וכאן ושם ושמש, אין לי שליטה על זה. מה, אני בזבז את הזמן שלי במקום להשקיע בתהליך של ההשתלמות שלי, להתקדם ולהתפתח, רק לעשות הפגנות והתנגדויות נגד כל הטכנולוגיה שיוצאת עכשיו? אני מבזבז את הזמן שלי מבחינת ההתקדמות הרוחנית שלי, נכון? אבל באותה מידה, כמובן, צריכים, יש מדגם בספרדית אומר, בין ה-1 ו-3 יש 2. לא צריכים להגזים, לא כאן ולא מכאן. זאת אומרת, מחר יגידו, יש לנו את הקרינה הזאת שהיא מיקרוגל, אם אני שם את היד שלי בפנים, אז הוא שורף לי את היד, כן? זאת אומרת, זה לא המיקרוגל הבעיה, אלא איך אני משתמש במיקרוגל. כמובן, המיקרוגל יכול להרוס את החיוניות של המזון, לכן אני לא משתמש במיקרוגל כדי לחמם את המזון. זאת אומרת, כמו שאני לא הולך ביום אחד אחרי חורף וכזה, הולך ונחשף לשמש איזה 5 שעות כדי להשתזף. אז אני אקבל קביעה מדרגה שנייה ודרגה שלישית. ואז אני לא יכול להגיד שזה השמש הבעיה, אלא זה אני הבעיה שהשתמשתי לא נכון בשמש. השמש היא מקור של בריאות, מקור של
אנרגיה וחיוניות, כן? לכן אני כן בעד ללכת הלאה בטכנולוגיה, להתקדם, להתפתח, לתת את האפשרות שהנשמה שלנו תלך ותעלה מבחינת התדר שלה. וזה יכול להיות על ידי כך שאנחנו צוברים יותר ידע שמאפשר לנו להיות יותר יעילים לעזור לאחרים. זאת אומרת, בסופו של דבר, כל מה שאני צובר כידע, זה חייב לבוא לביטוי שאני צריך לעזור לאחר, שהוא יכול למצוא את הייעוד שלו, להתקדם ולהתפתח ולהפוך אותו לבן אדם מאושר. היית כל כך יפה, כולנו שליחים בעולם הזה, הגוף הזה נכון. סך הכל רק מעטפת, אנחנו הרבה מעבר לגוף שלנו, באמת, תודה רבה. קודם כל, הלוואי ויהיו הרבה יותר אנשים ורופאים שבאים ופשוט משתפים את כל הידע ומדברים בשפה שאתה מדבר, כי כך בעצם אם אנחנו נתאחד עם התפיסה הזו, עם השקפת העולם הזו, כך בסופו של דבר באמת נוכל לדאוג לבריאות שלנו, של כל העם וכולם.